באים לכאן מכל קצוות הארץ, תלמידים מצטיינים של רשת אורט במגמות הטכנולוגיות, מתחרות באורטיאדה. האורטיאדה היא התחרות הטכנולוגית מדעית החשובה ביותר שיש לאורט ישראל. למעשה מביאה את החדשנות והמצוינות של רשת אורט ישראל. 300 תלמידים מ-11 מגמות, 60 בתי ספר, ומביאים גאווה גדולה גם להם וגם לנו. בחדר מגמת האוטוטרוניקה התרגשות גדולה. התלמידים האלה מאורט נצרת בנו דגם מוקטן של מכונית, ולתוכה הנדסו את כל המערכות החשמליות המתקדמות שיש היום לתעשיית הרכב העולמית להציע. זה תודעת אטמה. הרכב הזה, אם רק ירצה בעליו, יוכל להניע את עצמו מרחוק על ידי שליחת מסרון. אנחנו היום כמעט הבלעדים שמפתחים תוכניות לימוד חדשניות בתחום המדע והטכנולוגיה, אז ללא ספק נערים ונערות שמצטרפים לרשת אורט ישראל יכולים לקנות דעת בתחום המדע והטכנולוגיה, כמעט עתידני, עם אפשרויות תעסוקה מאוד מאוד איכותיות וטובות, כדי להציב את ישראל כולה ברמה הטכנולוגית המתקדמת יותר בעולם. ואם כבר מדברים על חזית הטכנולוגיה, כדאי שתציצו במכשיר המדהים הזה שפיתחו שניים מבוגרי אורט ארמלין בנתניה. מדובר למעשה בסוג של קסדה המסוגלת לקרוא את גלי המוח של חולי ניוון שרירים, ולהפוך את המחשבות שלהם לפקודות המפעילות מכשירים חשמליים. דרך הפעולות המחשב אתה שולט על מערכת של בית חכם, רגילה לגמרי, וזהו, הכל דרך המחשב. גאווה גדולה מאוד לראות את הנוער שיחליף את כולנו בעתיד, באיזה יכולות ומסוגלות ומחויבות יש לנוער הזה. בינתיים, בכיתת האדריכלות, קיבלו התלמידים משימה לבנות דגם של חומה ומגדל ממספר מוטות מינימלי, המסוגל לעמוד בעומס של 2.5 קילוגרם. סטודנטים בטכניון התמודדו עם המשימה הזאת. זו משימה לא פשוטה בכלל. לדעתי תן לנו בעיה. אנחנו יהיה לנו קשה לקבוע ניקוד. הם עומדים בצורה בלתי רגילה משימה. כמה חדרים משם, סטודנטים ממכללת אורט בראודה בקרמיאל מציגים את עבודות הגמר שלהם במגמת אדריכלות ועיצוב פנים. ממש כיף. אני ממליץ לכל אחד שיבוא ללמוד אצלנו. יש לנו צוות נהדר של מרצים. כל הייעוץ והתהליך הזה זה ממש חוויה. אתה לא מרגיש בכלל שהוא מרצה שלך. אתה מרגיש שהוא אבא שלך שבא להדריך אותך, להסביר לך. הרבה מעבר ליחס בין סטודנט למרצה. אני לומדת במגמה מדעית הנדסית, ואני בחרתי בביו-רפואה, בהתמחות שלי. בביו-רפואה אנחנו לומדים הרבה על גוף האדם, אבל אנחנו לא מסתכלים הרבה מבחינה ביולוגית, אלא גם אנחנו לומדים, אנחנו גם אוהבים להסתכל על זה כאל מערכת רובוטית, כאל מכונה אולי. בסופו של יום עלו אל הבמה הזוכים המאושרים של האורטיאדה. על עבודתם בית חכם, מערכת נשלטת גלי מוח המיועדת לחולי ALS, זכו אופיר ואלון במקום הראשון בקטגוריה. באליפות האורטיאדה זכה בית הספר אורט סינגלובסקי מתל אביב. התלמידים המאושרים עלו לבמה כדי לחגוג את הזכייה. השמחה היא בהחלט כולה שלהם, אך כשמסתכלים על כל התלמידים שצילמנו באותו היום ועל הכישורים יוצאי הדופן שמפגינים ברשת אורט, קשה שלא להבין שהרווח מהסיפור הזה ושל כולנו.